אהובים שלי, מה שלומכם? מקווה שאתם בטוב. היום אנחנו מכינים בסיר פסטה אחד, שהוא רק יחידה אחת, בלי מסננת ועניינים. מושלם, פסטה ב8 דקות. פסטה פטריות שמנת, 8 דקות. למה 8 דקות אתם יודעים? כי 8 דקות הפסטה צריכה להתבשל, וגם 8 דקות יהיה לנו מוכן הרוטב. צ'יק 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 ויש לנו הכל מוכן. יאללה, תלכו להכין את זה לילדים, זה ממש ממש טעים. אנחנו מתחילים בהכנת הרוטב, אתם זוכרים שהפסטה שלנו כבר מתבשלת. אנחנו לוקחים קוביית חמאה, ואנחנו מחכים שהחמאה תימס, בינתיים אנחנו יכולים לזרוק פנימה את כל הפטריות החתוכות שלנו, פטריות טריות חתוכות, אנחנו רוצים להשכים אותם טיפה עם החמאה. אני מכינה בצד 4-5 שיני שום, כאלה, שיני שום כלופים, אני רוצה לקטוש אותם. אפשר לראות שהפטריות התחילו להזיע, ממש מתחילות לשנות את הצבע שלהם. זה הזמן להוסיף את השום הקטוש. ממש מעט מאוד פלפל שחור גרוס, טחון, מלח מעט מאוד, ואני אוהבת מאוד להוסיף כאן חצי כף אבקת מרק עוף פרווה, זה מעדן את הטעם וגם מסמיך לנו את הרוטב. מערבבת את זה היטב. אני זורקת פנימה כמה חוטי זעפרן, נותן טוויסט נדיר למנה, ומוסיפה את השמנת שלי. כל המכל שמנת נכנס פנימה, מכל שמנת גדול. אני מוסיפה ככה בנדיבות, לא להתקמצן על הפרמיג'אנו, רג'אנו. ממש לגרד בנדיבות, ונותן טעם נדיר למנה, וניתן לרוטב הזה להתבשל עד שהפסטה שלנו תהיה מוכנה. סיר נדיר עם חורים, זה יחסוך לנו את הנושא של רשת נוספת או מסננת. פשוט אנחנו מסננים מיד עם המכסה של הסיר, ומכניסים את הפסטה שלנו, וניתן לה 8 דקות בישול מדויק. תראו את היתרון בסיר המדהים הזה. ברגע שהוא ננעל, אני אפילו לא צריכה להחזיק את המכסה, אני הופכת בצורה מאוד מאוד, שימו לב, איזה יופי. כל הנוזלים ירדו לי מהסיר. אני בעצם מסננת בסיר את המים. ניתן לרכישה עכשיו בעצם מישל בחנות ובאתר שלנו עם משלוחים עד הבית.